אינדיאנה מארחת את הניקס למשחק מספר 6 בפיגור 3-2, משחק שאותו היא חייבת לנצח בשביל להמשיך למשחק מספר 7 ולא לסיים את העונה שלה עוד הערב. אינדיאנה כמו כל הסדרה מנסה לרוץ כמה שיותר, וכבר מתחילת המשחק היה אפשר לראות שהיא מנסה להכתיב קצב מסוים, התקפות מהירות בתחילת שעון וכמה שאפשר להטיש את הניקס שבכל מקרה משחקים עם סגל מאוד מאוד חסר, רוטקציה קצרה. בתחילת המשחק כמו בכל הסדרה, הניקס אפשר להגיד שנפלו למלכולת הזאת ושיחקו בקצב של אינדיאנה, אבל הפעם אני עוד יכול איכשהו להבין אותם, כי לניקס יש חמישייה מאוד מאוד נמוכה. נכון שהם עייפים, נכון שהם משחקים הרבה יותר דקות, אבל אין ספק שאין להם יתרון משמעותי במשחק עומד כמו שיש להם עם החמישייה הרגילה שלהם כשהיא בריאה. אבל היא לא בריאה, וג'וש הארט משחק פה את הארבע יחד עם דיווינצ'נסו, שני שחקנים שנמצאים בנחידות פיזית ברורה מול סיאקם בארבע, צריכים להוציא הרבה אנרגיות בשביל לחפות על זה, ולכן גם הניקס מצופפים כמה שאפשר את הצבע כל פעם שיש חדירה של אינדיאנה, וזה הוביל את אינדיאנה למבטים טובים מחוץ לקשת גם שהם הלכו החוצה. אבל במובן מסוים אינדיאנה דווקא לא התפתתה לזרוק הרבה שלשות, אלא אם כן היא פנויה לחלוטין כמו שהיה במקרה הזה. כמו שראינו במשחקים קודמים בסדרה, היא לחצה על מגרש שלם בעיקר בשביל לעייף כמה שאפשר את הגרדים של הניקס. כמובן שבראש ובראשונה ג'לן ברונסון, שניסו לעשות הכל בשביל להוציא לו כמה שאפשר את הכדור מהידיים ולתת לשחקנים אחרים בניקס להביס אותם. כמו שאתם יכולים לראות, ברגע שהכדורים הלכו החוצה ישירות דוחפים את הקצב למעלה ותוקפים ישירות כבר בתחילת השעון. הדגש הראשוני לא להתפשר על שלשות, ללכת כמה שאפשר לצבע ורק אחרי זה להוציא את הכדור החוצה. אפשר לראות שזה משהו שאינדיאנה באה איתו מהבית, ובינתיים גם הלחץ על כל המגרש עבד. וכשאני אומר עבד, אני מתכוון לזה שהניקס שיחקו מהר, לאו דווקא להם הצליחו לייצר סטופים או לא הצליחו לייצר סטופים. בחינתו של ברונסון במקרה הזה, הוא מסיים כאן שתי נקודות, ובהתקפה עומדת דווקא הרבה פעמים יהיה לו הרבה יותר קשה להשיג מבטים כאלו. ולכן בהתחלה הניקס זרקו הרבה יותר לשלוש ממה שהם רגילים, ואינדיאנה המשיכה לטחון את הצבע, והאמת עשה את זה בהצלחה רבה. זה הביא לה מבטים פשוט פנויים מדי, לרמה שגם שהיא החטיאה אותם, אומר זה פשע לא לקחת זריקות כאלו, וזה עזר לה לקחת חמישה ריבאונים בהתקפה רק במהלך הרבע הראשון. פשוט עם סיאקם בארבע יש להם יתרון גודל משמעותי על הניקס, בטח שרק קרטנסטיין משחק את הגבוה. עכשיו הניקס התפשרו על הרבה זריקות לשלוש כמו שאמרתי כבר בתחילת הרבע הראשון, אבל חייב להגיד זה זריקות טובות, הכדורים פשוט לא נכנסו להם, ובטח שחקן כמו דיווינצ'נזו שלהט השנה חוץ לקשת עד שהגיע ג'וש הארט המבוגר האחראי שאמר רגע בוא נלך רגע פנימה. וברבע הראשון שהיה בקצב מאוד מאוד מהיר, אינדיאנה לשם השוואה לקחה 18 זריקות בתוך הצבע לעומת 8 סך הכל של הניקס. והאמת שלא הייתה לה סיבה להפסיק, כי לניקס לא היה תשובה ברגע שהארטנסטיין יוצא החוצה לטרנר שיודע לקלוע מהשלוש, ואין להם אף שחקן בגובה נורמלי שיכול לעזור להם באזור הצבע למעט הצ'יווה שעולה מהספסל. למזלם מקברייד פתח את הרבע הראשון בצורה טובה מאוד מהשדה עם 4-5, 3-3 מחוץ לקשת, היה המוציא לפועל העיקרי של הניקס יחד עם דונטה דיווינצ'נזו, והרבה לב של ג'וש הארט שעושה מהלכי מומנטום שבאמת כל כך קשה להתעלם מהם, כמו לדוגמה הריבאון התקפה הזה שמסדר אסיסט נהדר לדיווינצ'נזו שהיה על 0-3 מחוץ לקשת על הזריקה הזאת, והנה הכדור צולל פנימה והנה הוא נכנס לעניינים וגם פתאום יכול לשים זריקות הרבה יותר קשות. זה עוד אחרי שהוא סוחב איתו מכה בבטן שהוא קיבל עוד ברבע הראשון. אולי זה גם מעט אותו ויכול שזה ישפיע גם בהמשך, אתם יודעים, הסגל של הניקס לא יותר מדי ארוך, אבל על המלחמה שלו זה לא משפיע לרגע, על הצורה שבה הוא יורד לפרקט, נלחם על כל כדור וראשון לכל כדור, למרות שהוא לא הכי גדול, לא הכי מהיר, לא הכי חזק, אבל כוח רצון זה דבר מיוחד בספורט, וכאן הוא מסדר עוד אסיסט לדיווינצ'נזו, וכאן בכמעט איבוד כדור שמסתיים בעוד שתי נקודות, הפעם לא של דיווינצ'נזו, אלא של צ'יווה שעלה מהספסל, נתן 4 נקודות רצופות לניקס שירדו בסוף הרבע הראשון ביתרון קטן 30-29. בתחילת הרבע השני הניקס התחילו להצת את הקצב, ברונסון בתחילת הרבע נחסם אחרי התקפה ארוכה, כמו שהניקס רוצה בדרך כלל לשחק, הם הלכו גם הרבה יותר לקו העונשין, שבאופן טבעי מעט את המשחק, והוריד את ברונסון למנוחה ראשונה, דקה 40 לסיום הרבע הראשון. בחלק ההתקפי הניקס הסתדרו בסדר, בחלק ההגנתי קצת פחות, כי ברבע הזה אינדיאנה הייתה באחוזים פנטסטיים מהשדה, אבל זה צריכים להיות גם כנים, אחת החולשות הגדולות של הניקס, כי כרגע אין להם כבר כמעט מה להציע על הספסל, בטח שברונסון נמצא בחוץ. הם לא מנצחים משחקים דרך כישרון, אלא נטו דרך מאמץ. דווקא שברונסון ירד לספסל קרה דבר מדהים, כי שתי הקבוצות החליפו סלים ברמה שבאמת אף אחת מהם כמעט ולא החטיע במהלך הדקות האלו. אחוזים נהדרים, סל רודף סל, וההגנות לא מצליחות לייצר סטופים, גם שיש זריקות לא פשוטות, הכל כמעט צולל פנימה. הניקס קיבלו נקודות אפקטיביות ומהלכים אישיים טובים מכל שחקני החמישייה שהם לא ג'לן ברונסון, דיווינצ'נזו עם 5, ג'וש הארט עם 5, אבל שוב ושוב הופכו בצבע בגלל הפרשי הגובה שיש להם מול שחקני אינדיאנה. סיאקם וטרנר סיימו את הרבע הזה עם 8-9 בהתאמה, ג'וש הארט שם שלשה גדולה, ואחרי שתי נקודות של נייסמית שהעלו את אינדיאנה ליתרון 2, ג'לן ברונסון חוזר למגרש, ודווקא ברגע הזה קרה דבר מדהים, כי אינדיאנה שמרה מאוד אגרסיבי את ברונסון שהיה ברצף של 7 החטאות לפני שחזר, והצליחה למנוע ממנו להגיע למקומות שהוא אוהב ורגיל אליהם, לקחת זריקות קשות, וזה פגע בשטף ההתקפי של הניקס שמאוד מאוד תלויים ביכולת של ברונסון לייצר לעצמו, בזמן שאינדיאנה המשיכה להיות ברבע קבוצתי פנטסטי בחלק ההתקפי, שהכל מתחיל ונגמר בסיאקם וביכולת שלו לקלוע מעל שחקנים בצבע, לנצל את המיסמצ'ים שלו. הניקס התחילו לאבד את הראש והתחילו לאבד גם את היתרון, בזמן שאינדיאנה ממשיכה לטחון להניקס
הניקס את הצבע. ג'ונסון היה במחצית רעה מאוד מבחינתו עם 2-13, 0-6 ברבע השני, וגם כאן הוא מפספס בריבאונד, ונייסמית לוקח ריבאונד התקפה ומסיים כאן עוד שתי נקודות שמעלות את אינדיאנה כבר לדו ספרתי ומורידות אותם אחרי שלשה קשה מאוד של דיווינצ'נזו ביתרון 10, 61-51 להפסקה. תחילת הרבע השלישי, אינדיאנה המשיכה עם הלחץ על כל המגרש, וברונסון ניצל את זה בפתיחה בשביל לשים שתי נקודות וקצת לחזור לעצמו, ומקברייד הוריד את היתרון ל-5, מה שהספיק לאינדיאנה בשביל לקחת טיימאוט דקה בתוך הרבע. והטיימאוט עבד מעולה, כי הלחץ על ברונסון המשיך, אינדיאנה עלתה שונה לחלוטין מהטיימאוט וחזרה ליתרון דו ספרתי מהר מאוד, הרבה בזכות ריבאונדים חשובים בהתקפה שהם ידעו לנצל לנקודות באופן מיידי. עכשיו ברונסון ברבע הזה חזר לעצמו בחלק ההתקפי בכל מה שקשור לאפקטיביות, אבל הניקס המשיכו לספוג נקודות בצבע כמו כלום, והאימור של אינדיאנה להשאיר את ג'וש הארט פנו לקשת השלוש שתלם עבור אינדיאנה, כי הארט היה עם 0-3 במהלך הרבע הזה ופשוט לא הלך לו בחלק ההתקפי. בכלליות לא הרבה שחקנים עזרו לברונסון במהלך הרבע השלישי, ואינדיאנה המשיכה לשלוט גם בריבאון ההתקפה גם בצבע באופן אבסולוטי. ברונסון כן הצליח לייצר נקודות ברבע הזה עם 14-6-9 מהשדה, קצת חזר לעצמו, אבל זה לא שווה הרבה ברגע שהקבוצה לא מצליחה לייצר סטופים הגנתיים ולייצר מומנטום, שזה מה שעוד יותר מדהים בסדרה הזאת, כי למרות החוסרים במשחק מספר 5 איכשהו הניקס פירקו את אינדיאנה, במשחק 4 אינדיאנה פירקו את הניקס, ואיכשהו במשחק הזה זה היה נראה פתאום שאינדיאנה גם עם ידיה לעליונה לאורך חלקים גדולים של המשחק. ובמובן מסוים אני באמת מתקשה לאכול את הסדרה הזאת או לדעת מה יהיה בהמשך. שהניקס הלכו במשחק הזה לריבאונד ההתקפה עם הרבה שחקנים, הם נהנשו באופן מיידי בצד השני, זה סוג של אימור שלהם במיוחד בשלב הזה של המשחק כדי לנסות להחזיר את התוצאה למצב שבו הם יכולים לחזור. ולמרות הכל, לקראת סיום הרבע הם יורדים בפיגור 13 אחרי 5 נקויות רצופות של ברונסון, שהיה המוציא לפועל כמעט היחיד של הקבוצה במהלך הרבע, 88-75 לזכותה של אינדיאנה. אבל אז בתחילת הרבע הרביעי נסגר הסיפור. טי-ג'יי מקונל היה עם דקות נהדרות בחלק ההתקפי, עם ניהול משחק מצוין, נתן את הכדורים לגבוהים מתי שהיה צריך עם המיסמצ'ים מתחת לסל, נתן את הכדורים פשוט וחילק את ההתקפה בצורה כל כך נכונה, היה ממש כיף לראות את זה. ואינדיאנה הייתה כמעט בלתי עצירה בחלק ההתקפי, לפחות בלתי עצירה מבחינת הניקס בחלק ההתקפי, הכוונה שלי. ג'וש הארט שחטף מכה בבטן ברבע הראשון ירד ולא חזר שתי דקות בתוך הרבע הרביעי, וארבע דקות הספיקו לאינדיאנה בשביל לעלות ליתרון C של 23 נקודות, שעלה גם בהמשך ל-25, מה שהוריד את השחקנים המרכזיים אל הספסל. ג'לן ברונסון ניסה גם ברבע הזה וקלה 12 נקודות ב3-4 מהשדה, אבל זה לא היה מספיק. אינדיאנה הייתה עם משחק קבוצתי פנטסטי, כל השחקנים כמעט השתתפו במשחק ההתקפה. תראו את חלוקת הנקודות הנהדרת בין השחקנים בקבוצה, סייקה מעל כולם עם יתרון הגובה כמו שאמרתי שהיה מאוד מאוד משמעותי במשחק הזה, והניקס נראים מאוד עייפים לקראת המשחק שיהיה מחר בלילה בשעה 10:30, מוקדם מאוד, אין להם גם הרבה זמן לנוח, אבל הם יצטרכו למצוא מאיפה הם מביאים אנרגיה למשחק מספר 7, ולקוות שהגרדן ייתן להם את האקסטרה בשביל להגיע עם האנרגיות הנכונות. עד עכשיו הוא הצליח לסחוב אותם עד לכאן, השאלה האם הוא יוכל לעזור להם גם להתמודד עם בעיית הגובה ובעיית הפציעות שיש להם בקבוצה. בטח ובטח שגם ג'וש הארט לא בטוח יעלה למשחק הזה. מעניין לראות. חברים, תודה רבה שצפיתם, עד כדי לפרגן ולהירשם לערוץ. עם ישראל חי. יאללה ביי.